חילתו נמליכו עם הישל בגויים בולי משים אלתן שפצה עשו עשו לדנו נמליכו ועדנן מלך הכל עודם ידנן חודש מאחד נשאב ושימו לדנו קייני ואין לדנו שלון סיפנו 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 אוי זו שלו נצח דלמיד ודעת נשמע מחז מוחז הידוע ישמרה גודל והקודש מהן מודל מטל פחת עד הנה אין מנקודו מלמד שוח עשה ילדו סטן נפוס וכאן שמי זוין כלומר סבכו בשיר העזים ומילך יוחד על חי ואינו מהמומיים הסגעת אל והסקעת הישמע הרבו ועומדו חריסה מכון כזר יעס מהפרקון הפגור המשי חי וחייך נגמי איך נמחי תחזות בייס ישראל בעקול את מקור בימרי מיין יעשמע הרבו וכדול במי מייס וכדול במי מייס וכדול במי ויסעד ויסעל ויסעל שמי דקית שוב בריחי לילה מן כל בחוץ ושירוץ תיש בחוץ ונחמוס ודמיר עמדיול מוימרי ומיין בורך יסעד אינו ים בוי רוך בורך אדוינו ים ובוי רוך ליוי למבוע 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 גוייך אבנה נעים דם אבו נצלו פעם לא יאיר היו יחסים שזה אחראי מוי פריך וסי וזוג נעית אותנו כן יאיר זמן ג'ון זימא אבו נצלו פעם כי מייבים כילם בריחים כילם בריחים כילם קודש בריחים וכילם בויס מספים קדיש ואו שיוזים ואו שיוזים ואו שיוזים מריסים מקדישים ממניחן שם אינו נחקדו בני קדישים ואו נחקדו בני קדישים ואו שם זה וזה ואו שיוזה לזה לאג שיש מנח זכי עושה בריאים אלים קדישים גרדורינים ביימו ביימרים ביירו קודש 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 עד נויס ויש נחלות קודש ופן המחאי עשה קודש בארש קדום סס ונוסף מלא מוס ומשאב ובאים וחוות עדם כמי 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 וחוות עדם אוי חודו שעד סיין טובי זכרו נער וחת ועד אינו יוי צייר המוי רויס אבא שאין מודים לבן אלו הוא ענה עם כזאת אך במצב את ועדה משכם נערם של מיום שמונגו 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 ושולי מיירו וביין לשולי מהמקן וסגלורץ יש ולכם לא כניסו על תוכן אצלכם להקמיס על סנגל ולשיס את תמרת נרמשם כעוזים מלכן נשמח את אצל בנדב לא יצרו וכתבו על אבשר פרעתו אדוינו יבך בעם ישראל ויעבון שמע ישראל אדינו אליה אין ידו יחד עכשיו דמה על מזיזה וסך וישו רכו אני משפט יש לנו כזה שלנו כל הזמן לעשות מלך מגרו לך מלך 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 שאר דומה זה מוצר את מועצת את הלך מלך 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 Thank you.
אדוני אלוהיך אמס יעצים מוכם גם יש לנו את זה אנחנו נראה מסיק מוכם יש לנו את זה אין דרם גם יש לנו את זה אנחנו נראה מסיק מוכם יש לנו את זה אנחנו נראה מסיק מוכם יש לנו את זה אלא וסייני מולייני אלגונייני ודרו יסייני ועל כל דרך זרע ישראל עבודך ועל השם מלכם ודאי מצלם להם שאולי נראה את אלה אם זה לסייך וסייל אז עזב דן כמו זה יחד כלמד מרום רדוי נעים לך לא ילמבו את סיסוריין כמבז על סיסוריין הבדך מלכת ישראל ולמה גאולי נתנת בשום נשמע קדש ישראל ברוכתו עדוי נוי גאול ישראל